זהו שלב הטרום פתיחה בבורסה בתל אביב. השלב הזה כל משקיע מעביר את הפקודות של הקנייה והמכירה שלו, והבורסה לניירות ערך מפרסמת את השערים התיאורטיים, השערים שכרגע אינם מחייבים את השחקנים, את המשקיעים, והם רק נותנים אומדן ראשוני לגבי כל נייר ונייר, מה יהיה השער שלו בפתיחה, אם הביקושים וההיצעים יהיו ברמות שכרגע, כפי שהבורסה קוראת אותם כרגע, שהם יכולים עד שלב הפתיחה להשתנות. שלב הטרום פתיחה הוא משעה 9 ועד השעה 9:45, שכל משקיע יכול להעביר את הפקודות, ועדיין השלב הזה לא מחייב את המשקיע מבחינת השער. השער שקובע הוא השער שיפתח בשלב הרצף שאנחנו נראה אותו בדקות. אנחנו קרובים לפתיחה של המסחר, השעה עכשיו 9:43, כלומר יש עוד דקה וחצי עד שהמסחר ייפתח ויעבור משלב טרום פתיחה לשלב הרצף, ואז כל שער שיקבע הוא יהיה השער שבו יתבצעו העסקאות. עכשיו אנחנו רואים לקראת פתיחת המסחר, כל אחד מתקן את העמדות, כל אחד משפר את הפקודות שלו, מכניס פקודות, משנה אותם כדי לקבל את השער שהוא הכי קרוב לשער התיאורטי, שהוא הכי קרוב לשער המציאותי, שיהיה בעוד מספר. נראה איך נראה ספר הפקודות. אם אנחנו נכנסים למשל למניה כמו סודה סטרים, אז אנחנו רואים את הביקושים ואת ההיצעים. אז פה למשל הביקוש ב-20,000, ב-19,210, ב-18,250, כלומר הביקוש הטוב ביותר של יחידה אחת ב-200 שקלים, אחר כך 19,200, ומצד שני אנחנו רואים את המחירות. המחירה הגבוהה ביותר היא תהיה 18,210, אחר כך 18,240, 18,320, כלומר המוכר שרוצה את השער הנמוך ביותר הוא יהיה ראשון, אחר כך המוכר שרוצה את השער הגבוה ביותר תחתית הסולם, כלומר השער הנמוך הוא יהיה הראשון שיוצא, הקונה הראשון עם השער הגבוה ביותר הוא יהיה הראשון שירצה להימכר. אנחנו עוד נחזור לספר הפקודות. אז כרגע אנחנו בשלב הטרום פתיחה, ומיד כשיתחיל המסחר אנחנו נראה פה ששלב המסחר משתנה מטרום פתיחה לשלב הרציף, והנה אנחנו רואים את המעבר הזה לשלב הרציף, ועכשיו כל שער שנקבע הוא השער שבו יתבצעו כל העסקאות בבורסה. אנחנו רואים פה למשל את מניית, ונראה איך נראה המסחר. כאן אנחנו רואים את הקנייה הטובה ביותר. מי שרוצה לקנות הוא קונה ב-2,470. אנחנו רואים את ספר הפקודות. הראשון רוצה לקנות ב-2,470, הוא רוצה לקנות 13,105 בסכום כספי של 323,694, שזה 0.16% משער הפתיחה. אחריו בתור רוצה לקנות מישהו במחיר יותר נמוך ב-2,468, והוא רוצה לקנות 3,362 בסכום כספי של 82,000 שקל. זה השתנה עכשיו, כל רגע זה משתנה. מה שראינו שהראשון עכשיו הפך להיות שני, כי יש מעליו מישהו שמוכן לקנות ב-2,471. לעומת זה, מי שרוצה למכור זה 2,474, וכרגע יש לנו מוכר ב-2,474 וקונה ב-2,472, ונראה מתי תתבצע העסקה. או שזה יעלה או שזה ירד. אופס, הנה ראינו ש-2,474 נמכר, ועכשיו יש לנו 2,475 מוכר יותר גבוה. והמוכר הראשון הזה עכשיו עומד ומחכה שיקנו אותו, ואנחנו נראה כרגע אם הוא יוריד את השער או האם הוא תתבצע העסקה. מצד שני, הקונה עומד רק על 2,472. זה הקונה הטוב ביותר שיש כרגע, לעומת המוכר שמוכן למכור ב-2,475. השער האחרון היה 2,475. הנה, ראינו שנמכר ב-2,475, ועכשיו המוכר הוא ב-2,476. 2,476 הוא המוכר הראשון, לעומת הקונה הראשון ב-2,472, וכך מתנהל לו כל הזמן המסחר. הקונים עולים, המוכרים או שעולים או שיורדים, תלוי במגמה. עכשיו המגמה היא יותר
של כיוון עלייה. ראינו בהתחלה שזה היה 0.16 מינוס, עכשיו זה בכיוון עלייה, ולכן המוכרים מעלים את לימיט המכירה שלהם, לעומת הקונים שגם צריכים לרדוף אחרי המוכרים ולהעלות את הלימיט. אז ספר הפקודות, יש 4 פקודות של קנייה, 4 פקודות של מכירה, כאשר הסדר הוא הקונה בשער הגבוה ביותר יהיה ראשון, המוכר בשער הנמוך ביותר יהיה ראשון, כמו עקומת ביקוש ועקומת היצע. פה אנחנו רואים את החיתוך, כלומר את השער שהיה 2475, הבסיס היה 2471, בפתיחה זה היה 2470, כלומר מי שקנה בפתיחה ב-2470 כבר עכשיו הוא מרוויח 5 אגורות, כיוון שהשער הנוכחי הוא 2400.